מה הגורם הכי גדול לנזק מוחי בציבור הישראלי, לדעתך? כולנו נסכים שאחרי השנים האחרונות, שהגורם הכי קשה שלנו זה סטרס. כל מה שעברנו, אנחנו מתחילים בעצם שנה שישית של סטרס. התחלנו בקורונה, וכמובן נפלנו לתוך מלחמה איומה ונוראה. וכרגע אנחנו אפילו לא בשלב ליקוק הפצעים, נכון? כי עוד לא יודעים איך זה נגמר. ובעצם הגענו לסיטואציה שאנחנו יצאנו מהאשליה שיש אפשרות לחיות בישראל בצורה שקטה, בצורה מסודרת, לא לראות חדשות, להתעלם מכל מה שקורה, אלא אנחנו בשלב הגנתי כזה. איזה מכה תבוא לנו? אנחנו לא יודעים, רק מחכים לה, נכון? מחכים להזעקה שתיקח אותנו עוד פעם לממד, אחרי איראן, אמריקה, הכל יכול לבוא. נכון שאנחנו מראים איזה שהם כוחות מיוחדים לעמוד בדברים האלה, שאני לא בטוחה שיש לעמים אחרים. אבל כן, זה קשה. זה קשה ויש לזה מחיר. אז מהו המחיר באמת? קודם כל, אני חושבת שכל אחד מאיתנו מרגיש את המחיר. המושג הזה של להיות מוכן לכל סטרס אפשרי, כמה אנשים עוד לא פתחו את החלון של הממד, נכון? כי לא בטוחים מה יקרה מחר בבוקר. צריכים להחזיק בבית דברים, כל הדברים האלה, אנחנו בסטרס כל הזמן. בבתי חולים רואים את האפקט הזה בצורה אחרת. אנשים שהיו על סף מחלות דמנציה, יש הרבה החמרות, רואים את זה כל הזמן בכל מקום, הנוירולוגים רואים את זה הרבה. נראה לי שבמחלות אחרות אולי פחות, אבל גם כן חלק, כי באמת הסטרס משפיע באופן ישיר על המחלות האלה, אבל חלק בגלל שאולי אנחנו קצת טיפולים, חלק מהזמן, קשה לנו לדעת מה גורם למה, אבל אין ספק שאנחנו במצב שמנסים לברוח מהסטרס, מנסים לחיות חיים נורמליים, אבל כל הזמן זה ברקע. וואו, אוקיי. אז אני קודם כל אשמח גם להבין את ההקשר לכמה באמת רואים בפועל במחקר שלך בישראלים עצמם, שיש באמת איזושהי החמרה בשונה מבמקומות אחרים, באמת בהקשר... זה קשה לנו להגיד, הזמן הוא לא מספיק. ויכול להיות גם שאנחנו בכלל בתקופה, אנחנו מסתכלים מה שקורה מארצות הברית, מאז הבחירות האחרונות, מה שקורה אצל המוסדות האקדמיים בארצות הברית, שהרבה מהם נשארו בלי מימון, אנשים איבדו עבודה, גם שמה, האירופאים בפניקה ממה שקורה באוקראינה, ואיך זה יכול לבוא אליהם. כל העולם משתגע. אז למעשה כן, ואני חושבת שאנחנו פה, אם בתחילת המלחמה היו אנשים שחשבו, לאן אני אברח? נכון, לאן אני אברח? אז מהר מאוד, הגענו לסיטואציה שהנה, יש אנטישמיות בכל העולם, יש מלחמות בכל מקום, גם אין לנו לאן לברוח, גם פה זה רודף אותנו, ואין ספק שהדברים האלה, יש להם מחיר שאנחנו בחלקו רואים כל אחד מאיתנו בבית, במשפחה, ובחלקו נראה אותו בשנים הבאות, ואנחנו צריכים לנסות להגן על עצמנו מפני המכות האלה. וואו, אוקיי. אז אני בשנייה ברשותך אציג אותך במילה, למאזינים, למי שאולי לא יודע. את בעצם פרופסור רות גביזון, חוקרת מבית חולים הדסה, במעבדת המוח. כן. את בין היתר במחקרייך גם מצאת איזשהו פתרון חדש פחות או יותר, אם אפשר לא לקרוא לזה אולי פתרון. פתרון זה מוגזם, בוא נגיד, אנחנו בונים שלבים של עזרה. עזרה, סיוע. וזה אחד מהם, כן. הבנתי, אנחנו נגיע לדבר הזה, כי זה באמת מרעיש ומאוד מעניין. אבל אני רוצה שנתקדם קודם כל להבין יותר את הדברים שדיברת עליהם ממש הרגע. איך בעצם המנגנון עובד של השפעת לחץ על בעיות תפקודיות במוח? לחץ, בסופו של דבר, במנגנון ביוכימי מורכב, מביא לחמצון ולמערכות כאלה אחרות במוח, שבסופו של דבר גורמים להפרעה בתהליך האנרגטי שקורה במוח, ולמוות של נוירונים. וזה חשוב להבין בעצם מאיפה זה בא.
רוב התאים בגוף שלנו יודעים להתחלק ויודעים להתחדש, אנחנו יודעים את זה כמובן לתאי העור, תאי הדם שלנו שחיים כמה מאות ימים וזהו, גם מערכת התאים האדומים, ודאי המערכת של התאים הלבנים שיודעים להתחלק ולהגן על עצמנו מפני זיהומים שונים, זה קורה כל הזמן, וכנ"ל שרירים, כמעט כל תא בגוף יודע להתחדש. הנוירונים, התאים שמרכיבים את המוח, הם לא יודעים להתחדש. הם נוצרים, הולכים וגדלים עד לגילאי סוף ה-10-20, ואז לא מתחלקים יותר, ומשם הם מתחילים למות בכמות מאוד קטנה, לאט לאט, ותכף נדבר על למה זה קורה. המוות של הנוירונים היא בסדר, היא סבירה. היא בעצם, יש לה כיוון, יש לה איזשהו כיוון של כמות ירידה של תאים כל שנה, זה תהליך נורמלי, וזה בעצם התהליך שקובע כמה נחיה. כמה אנחנו נחיה, עד שכמות התאים תהיה, הרבה תאים ימותו, ולא נוכל עוד לתפקד, המנהל שלנו, המוח, לא יוכל עוד יותר לתפקד, ולהגיד לנו מה יהיה ליתר הגוף. זה בעצם המצב הרגיל שלנו. מה קובע את הקצב? האם הירידה תהיה כזאת, תהיה כזאת, תהיה פחות, תהיה מינימלית? הרבה זה הגנטיקה שלנו. וואלה. אין מה לעשות. נולדנו עם זה, ואנחנו רואים את זה, יש עמים שחיים יותר, יש משפחות שחיים בהם יותר, אלא אם כן קורה משהו, מחלה קשה, תאונה, דברים כאלה, ויש כאלה שנפטרים יותר צעירים, את זה אנחנו יודעים. אז הדבר הראשון זה כמובן הגנטיקה, שקובעת המון. אורח החיים שלנו, מה אכלנו, האם התאמנו, האם למדנו, כל פעם שאנחנו לומדים משהו חדש, הנה, מי ששומע את ההרצאה הזאת, לומד משהו חדש, זה כבר עושה איזה קליק באיזשהו מקום, ושומר על תאים של המוח יותר זמן. כל הדברים האלה, אורח חיים בריא, שכולנו מכירים מה זה פחות או יותר, נכון, היום נראה לי, אם כי הבנתי שטראמפ שינה את הכללים, השבוע אמרו שבמקום ירקות ופרות עוברים לסטייקים, חזרה וכו', ככה היה כתוב, הוא אומר, אוכל טבעי זה מה שטוב, מי יודע מה נכון? אז אנחנו נראה, צריך 100 שנה בשביל שהדור הזה יחיה, נכון? ואז אפשר לבדוק את הניסוי. נכון. גם דרך אגב, שאת אומרת, נראה לי כולנו יודעים פחות או יותר מה זה, אז אני שם על זה כוכבית גדולה. לא יודעים, נכון? אז זה בדיוק, זה מה שהתכוונתי להגיד, שכולנו יודעים וכולנו מאמינים משהו אחר, מישהו יגיד לך שלעשן זה מצוין, אבל נראה לי שרוב האנשים כבר השתכנעו שלא, אבל בדברים אחרים באמת, וככה אורח החיים הזה נותן לנו קצת הגנה, יחד עם הגנטיקה, שתמיד היא ברקע, תמיד כל דבר. ויש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות בשביל לעזור למוח שלנו, לזכור דברים. היום יש לנו אמצעים טכנולוגיים, הטלפונים שכולנו מחזיקים, שזה בעצם וואו, מה שפעם היה מכונות של בניינים שלמים, בשביל לאחסן מחשב קטן אחד, היום כולנו יש לנו את זה ביד ופי 100 מזה. אנחנו יכולים למשל לבוא לחניון ולצלם את האוטו, ולזכור איפה הוא היה, לצלם את הרחוב, אני עושה את זה כל יום. ככה כל מיני דברים כאלה, לשמר את יש לנו עוד מחשב ששומר לנו כחלק מהמוח על כל מיני דברים של זיכרון, אנחנו יכולים להיעזר את זה, אבל להיעזר בזה הרבה, ועכשיו, מה קורה? למה בעצם התאים שלנו מתים? אמרנו, תאי המוח שלנו, הם לא מתחדשים, הם נשארים אותו דבר. יש לנו עברונים שונים בתוך התאים כולם, וכמובן תאי המוח שהם מייצרים, יש להם תפקודים שונים, והחשוב בהם הוא המיטוכונדריה, שזה העברון שמייצר אנרגיה. כמו שבנק מייצר שקלים, דולרים וכו', המיטוכונדריה מייצרת ATP, זה המטבע האנרגטי של התאים. היא מאוד רגישה לתהליכים של חמצון, היא יוצרת את האנרגיה, אבל גם נפגעת מהאנרגיה שהיא מייצרת על ידי תהליכי חמצון, ולכן זמן החיים של התאים הוא בעצם מוגבל על ידי התהליכים האלה של חמצון. סטרס מגביר את התהליכים של החמצון, ולכן יכול להשפיע על הגרף של הורדת תאי המוח וכמה שקורה, וזה קורה באמת כל הזמן. זאת אחת מהבעיות שלנו. אז אנחנו יודעים שיש לנו כאן בעיה, אנחנו צריכים לטפל בה, צריכים
לעשות את כל מה שעשינו, כבר עשינו את אורח החיים שלנו, כבר עשינו הכי טוב שאנחנו יכולים עם כל הדברים הרגילים, ומעכשיו אנחנו נצטרך עזרה חיצונית, שתעזור לנו להמשיך הלאה ולשמור על תאי המוח שלנו בחיים. אוקיי, אז אם אני מבין נכון, את אומרת למעשה שתאי המוח אינם מתחדשים, בשונה מתאים אחרים, ובעצם האם זה אומר שאי אפשר לעכב הזדקנות מוחית, והאם בעצם יש משהו שאפשר לעשות כדי לטפל בנזק מוחי שכבר נגרם? אז אוקיי, אז בוא נפריד בין שני הדברים. זה באמת מאוד חשוב. כי בניגוד לכל מחלה אחרת, ובואו ניקח אפילו מישהו שחולה בזה סרטן קשה, אם עכשיו ייקבל טיפול טוב, ואנחנו נהרוג את התאים הסרטניים, נהרוג אותם, ויש מקרים כאלה, אפילו התחילו במצב לא טוב, ייתכן מאוד, שהבן אדם הזה יחזור לתפקוד. אין מניעה כזאת, ויש הרבה מאוד כאלה אנשים. כל יום אנחנו מכירים יותר אנשים שחלו בסרטן ולא מתו, נכון? אני חושבת שכל אחד מאיתנו, אנשים שואלים, מתי ימציאו תרופה לסרטן, למשל? זה כמובן שאלה לא נכונה, כי כל יום ממציאים תרופות לסרטן, והם אחת על השנייה. אין לנו תרופה אחת, זה לא אנטיביוטיקה שמשנה את כל המצב, אלא שלב אחרי שלב אחרי שלב, שנותן לנו יותר כלים להמשיך בחיים. וזה באמת קורה במחלות האלה, וזו הצלחה מאוד גדולה של המדע, של השנים האחרונות, ואנחנו רואים את זה כל אחד מאיתנו. השכנה ובכנה עם סרטן השד, היא עדיין איתנו 20 שנה אחרי, נכון? יש כאלה שלא, בואו לא נסחף, אבל כן, יש הרבה מאוד אנשים כאלה, כולנו מכירים אותם. לא ככה בנוירולוגיה, כאן אנחנו במצב אחר. כי בעצם התאים מתים לאט לאט, אמרנו, זה תהליך טבעי באופן מסוים, והקטע שבו המצב הטבעי של הזדקנות הופך להיות ירידה חדה, וממש בעיות זיכרון, בעיות זה קטע מאוד ברור, ומאובחן בצורה אחרת. אז באמת נשאלת השאלה, מתי הירידה הרגילה הופכת למחלה קשה? ומה אנחנו יכולים לעשות? זה דבר אחד. ועוד שאלה חשובה היא בעצם, למה רק עכשיו? זאת אומרת, מה קרה? לפני 50 שנה לא היו, למה אנחנו שומעים כל רגע על מישהו שחולה באלזיימר? אמרנו, סטרס, אבל הסטרס הוא לא הדבר היחיד שמסביר פה. יש דברים באורח החיים שלנו שהשתנו לחלוטין ב-20, 30, 40 שנה האחרונות, והוא בעצם שמחיים במשפחה, אנשים חיים לבד. כן. ופעם תזכור את כל הסרטים האיטלקיים של החווה הגדולה בכפר, הסבתא מכינה פסטה, ולכולם, הבת זה מטפלת בילדים, הבעל עובד בשדה, כל הדברים האלה. כל זמן שהפסטה לא השתנתה בטעם, מי ישים לב אם סבתא לא זוכרת, נכון? לא זה, כי היא מטופלת על ידי כולם, כולם בודקים שהיא לוקחת תרופות, כולם, נכון? כל הדברים האלה. כשסבתא גרה לבד בבית, ובקושי מתעניינים, יש טלפונים, יש ככה, אבל באים לבקר לפעמים, לא תמיד, וכולי. הירידה הזאת היא לא מורגשת כל כך על ידי המשפחה, אבל מורגש מאוד אצל הבן אדם. לוקח זמן עד שמישהו שם לב וואלה, אמא שלי לא לוקחת תרופות כבר הרבה זמן, אני מצאתי אותם בבית ולא כל זה. כל הצורה הזאת של החיים לבד, שאין את העזרה של היום-יום על ידי כולם, היא גם כן משהו שאנחנו מרגישים אותו היום. תחשבו על זה כל אחד מאיתנו, נכון? מה קורה? אני יודעת, זה קרה עם אמא שלי. היא הייתה באה כל יום אליי הביתה, הייתי מסיעה אותה, מחזירה אותה אליה הביתה, ורק כשהרגשתי שמשהו ממש לא בסדר, עליתי אליה הביתה וגיליתי שהמון זמן היא לא מסדרת את הבית, שהתרופות זרוקות בכל מקום, ואז לא שמתי לב. כי היא הייתה באה אליי הביתה, בזמן הזה היה בסדר, הכל היה, ואני חושבת שאלה דברים שקורים להרבה מאיתנו, וזה קורה בגלל שאנחנו לא ביחד, נניח במשפחה, אנחנו גם מאוד עסוקים. כן. בואו נגיד את האמת. זה נקודה ממש מעניינת. גם כל מי מאיתנו שיש לו, וזה רובנו הגדול, שיש לו בעצם סבא או סבים, סבתות או הורים שנמצאים בעצם בגיל מבוגר, עניין הבדידות הוא באמת מאוד מאוד גדול ולא מאוד מדובר, והוא מאוד משפיע באמת כמו שאת אומרת, אבל אני חשבתי שאת אומרת משהו אחר, שזה גם עניין תוחלת החיים שעלתה, והיום אנחנו מגלים למעשה בוודאי, שגם תוחלת החיים.
זה בוודאי, זאת אומרת, אם קודם תוחלת החיים הייתה מגיעה לגיל 60 או משהו כזה, אז ועכשיו היא בגיל 80, אז כמובן שאנחנו נראה את זה. אז יש לנו שילוב. כן, זה מתחבר לכמה דברים. אז קודם כל יש את הפתרון והמנע או הסיוע שאפשר לעשות, ואני אשמח להגיע לזה, כי זה גם העניין של התגלית שלך, שאני באמת מאוד מאוד אשמח להיכנס לזה. אבל העניין של בעצם שמעתי אותך אומרת פעם בריאיון, שבעצם אלצהיימר או אפילו דמנציה, זה דברים שמתגלים כ-30-40 לפעמים שנים אחרי שהתהליך כבר התחיל. זה ודאי, זה מה שאמרנו. את יכולה להסביר את זה קצת יותר? אז אני אסביר את זה, אז אני אומרת, הנה, תאים מתים, נכון, אמרנו, ואז מגיע הרגע שכבר אי אפשר להתעלם. כבר אמרנו את כל הדברים, לא ראינו מה אמא עושה לבד בבית, לא ראינו את זה, כל הדברים האלה, אבל בסוף מגיע הרגע שאתה מגלה אבא או סבא, או מי שזה לא יהיה, לא במצב טוב. נכון? אתה הולך לנוירולוג, אתה בודק, יש אבחון וכו'. המצב הזה הוא קורה, כשכבר בעצם חלק גדול מהתאים הרגישים כבר לא איתנו. אין מה לתקן. אם בסרטן אתה הורג את הגידול, ונשאר עם התאים הבריאים, שזה גם כן לא עניין טריקי, אבל ניתן. כאן אנחנו מדברים על מצב אחר, איחרנו את הרכב. זאת אומרת, גם אם עכשיו נמצא תרופה מצוינת, שתטפל בכל הסימנים, לא נוכל להחזיר את המצב לקדמותו. רק נוכל להגיד, מעכשיו והלאה, הירידה החדה תרד קצת פחות. זאת אומרת, הבן אדם לא יחזור להיות מה שהוא, אם רגע זה הוא לא יודע לבשל לעצמו, הוא לא יחזור לראות את הדברים האלה. הוא לא יחזור לקרוא את הספרים שהוא היה קורא, הוא לא יזכור את הדברים שהוא היה עושה. ולכן אנחנו לא יכולים לחזור, והטיפול חייב להיות טיפול מונע. אתה חייב הרבה קודם להתחיל בטיפול. ואז נשאלת השאלה, מי? כולם? מי זה האנשים שצריכים את הטיפול המונע? זאת שאלה מורכבת. האם אנחנו אומרים, כולם צריכים טיפול מונע? כי כבר אמרנו, יש אנשים שגנטית יחיו יותר זמן, כל הדברים האלה קורים. אז אם אנחנו הולכים בכל מקרה לטפל טיפול מונע באנשים, חשוב לדעת שטיפול מונע חייב להיות קודם כל בלי תופעות לוואי. אם אנחנו הולכים לתת לאנשים כימותרפיה, ולתת מכה בז'ום, להרוג את הגידול, או להוציא אותו בניתוח, או מה שלא יהיה בשילוב, כל הדברים האלה, טיפולים אימונולוגיים, כל הכלים שיש שם, זה מכה אחת, ואחר כך אתה אומר, בן אדם, הגידול איננו, עכשיו הוא יכול לחזור לקדמותו, לאכול יותר טוב, גם אם נתנו לו רעלים נוראים, יש לו מתי להתאושש. כאן זה לא המקרה, כיוון שאתה חייב את הטיפול המונע, אתה לא יכול לטפל טיפול מונע עם חומרים רעילים בסגנון כימותרפיה. קודם כל, כי אנחנו מדברים על עשרות שנים של טיפול במונע, נכון? ואנחנו מדברים על אנשים שהם בריאים, ובוודאי אנחנו לא רוצים להפוך מישהו בריא לחולה, במיוחד אם הוא במקרה שייך גם לקבוצה הגנטית, שאולי מעולם לא יהיה דמנטי. אז הטיפול חייב להיות טיפול בטוח. זה הצורה שבו אנחנו אומרים, בואו נתקוף את הבעיה הזאת מהצד הזה. אנחנו צריכים טיפול מונע, שימנע חמצון, כי אמרנו, זה הדבר הראשון, שהורס את תאי המוח, גם במצב של סטרס, גם במצב של דמנציה מתקדמת מסיבות גנטיות, או מסיבות אחרות. כל הדברים האלה, אנחנו צריכים טיפול מונע, אסור שהוא יהיה טוקסי, הוא לא יכול להיות רעיל, כי מה עשינו, נכון? אנחנו לא יודעים אם נצליח במשימה שלנו להאריך את החיים, אז ודאי אנחנו לא רוצים לקצר אותה, את החיים על ידי דברים שיהיו טוקסיים, אז זה דבר מאוד מאוד חשוב שחייבים לדעת, והאמת שכשאתה מפתח במעבדה כל מיני דברים כנגד מחלות, אתה לא תמיד חושב על זה, כי אתה אומר, קודם אנחנו נראה שזה עובד, ואז נראה, נטפל ונראה מה נעשה, ולא תמיד זה קורה, זה הכל לוקח המון זמן, אז לא תמיד אתה מגיע לחשוב על הקטע הזה, שלא בדקתי את זה בעצם בחיות, וראיתי אם זה עושה להם משהו. וואו. אני לא יודע אם אפשר לתת את זה לאנשים. מדע זה דבר סופר מורכב, ומאוד קשה. ובאמת אנשים אומרים, עשרות שנים אתה חוקר את זה? כן, כי המון דברים מאוד מסובכים קורים פה, ואתה צריך לשלב את כולם. וזה לא קל.
אז באמת הדבר שאת נוגעת בו זה באמת הסיוע שאת מדברת עליו שצריך לעשות, ואת אומרת שהוא בעצם צריך לקרות בשלב מאוד מאוד מוקדם. הוא צריך לקרות בשלב שאתה בריא. אבל גם גיל צעיר? אז זאת שאלה קשה. אנחנו בעצם, קשה לנו להגיד מה זה גיל צעיר. זה צריך להיות בשלב שמישהו בסדר. כי זאת החלטה גם מודעת שלו. אני יודע שבמשפחה שלי יש אנשים שמתו ממחלות דמנטיות, יודע. אצלי נניח זה מאוד רווח. אצלנו גם. גם אצלנו במשפחה, אפשר להגיד, כן, אמא שלי ודודה שלי, נגיד ככה. ובאמת אתה שם לב את העניין של תחולת החיים פה שדיברנו עליהם קודם. אם לפני זה רוב האנשים היו נפטרים בגיל 60, המון כתוצאה מזיהום, לפני כמובן התחלת האנטיביוטיקה או משהו כזה, שזאת שני הדברים שהמהפכה הבריאותית הכי חשובה שאי פעם הייתה על פני כדור הארץ, זה היגיינה ואנטיביוטיקה. הדבר הראשון, ניקיון, כשבאירופה מצאו שצריכים לסלק את החולדות מהבית, שמעבירות, זה לא היה טריוויאלי. להחליט שמחלות כמו המגפה השחורה או כל זה, באים מהחולדות שמסתובבות. זה לא היה טריוויאלי. לא בא להם לחשוב על זה באופן טבעי. וכמובן, אחר כך האנטיביוטיקה, שני הדברים האלה, הם אלה שהעלו את תוחלת החיים שלנו מ-30 ל-60-70. זהו. ועכשיו אנחנו פשוט עם האוכל בתיאבון. אנחנו רוצים עוד, ואנחנו רוצים שהראש שלנו יהיה תקין, שנוכל לחשוב לבד, תשמע, בגיל שלי, אני בת 72, וואו, כמה דברים יש לעשות, נכון? אם אתה בסדר, אם אתה בריא, שזה בעצם הדבר הכי... כי מה יותר חשוב, בעצם הגעת לגיל מבוגר, עבדת כל החיים, אולי אתה מסודר יותר טוב, הילדים כבר גדלו, אתה לא צריך זה. עכשיו אתה רוצה לבלות מהחיים, ועם הידע שלך, עם כל מה שרכשת בחיים, עם הניסיון שלך, איפה לנסוע בעולם, כל הדברים האלה. ואתה צריך אז למנוע את המחלות, כי אם לא, אז מה עשינו? אז הדבר שאני הייתי שמח שנבין, אני ממש הייתי רוצה לקחת את זה לקרקע, למאזינים, שאולי מודאגים מלשמוע את הדברים שאת אומרת, ומה בעצם אפשר לעשות ברמת מי, מתי ובאיזה אופן? אוקיי. אז קודם כל אמרנו, לחיות חיים בריאים, נכון? כל זה הדברים על השנה. ולנצל את מה שהטכנולוגיה נותנת לנו, כדי לזכור יותר טוב, להשתדל, וכל הזמן להיות און. אנחנו לא יכולים שלא נדע מה קורה, ושהילדים יסדרו לנו את הטיסות, וצריכים... היום יש AI, וואו, אתה פותח את הצ'אט GPT בטלפון שלך, ושואל אותו, תארגן לי טיול לנורווגיה ל5 ימים, כל זה אנחנו יכולים לעשות ויודעים. אנחנו חשבנו שצריכים באמת לטפל בעניין הזה של חמצון של תאי המוח, שזה הדבר הגדול שיכול לתת לנו לפחות, להאריך לנו את הזמן, שבהם התאים שמתים או שנמצאים על סף מוות, שהם חיים יותר זמן. ופה מגיע באמת ופה מגיע הדבר הזה. התכשירים שאנחנו מפתחים במעבדה. אם את יכולה בבקשה להרחיב כמה אז עכשיו נגיע לשם. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אנטי מחמצנים, כולנו מכירים את המושג, יש המון כאלה, פירות, ירקות, כל זה, כל הזמן אומרים לנו, תאכלו את זה, זה טוב, אני הולך לנטורופט, הוא אומר לי, קחי את זה, וקחו את הכדורים. ויקרו הכל. וכל החומרים האלה, הרבה מהם, הם מצוינים. רק מה? הם לא ספציפיים. זאת אומרת, הם לא יגיעו למקום הנכון. כי אנחנו שואלים את עצמנו, אוקיי, אני צריך שהתאים שלי, המיטוכונדריות בתוך התאים, יחיו יותר זמן, ויתנו לתא אפשרות לחיות. אז מה אני צריך בשביל זה? אני צריך שהוא יגיע למוח. כי אם אכלתי עגבנייה עם חומרים אנטי-מחמצנים, והם בכלל לא בכיוון, הם מתפרקים בקיבה, מתפרקים במעי, ולא מגיעים לשום מקום, ודאי לא למוח, אין לזה סיכוי. אני צריך שהם יעברו את המעטפת, תאים בנויים ממעטפת של ליפידים, זה המבנה שלהם, והם צריכים עכשיו, ליפידים צריכים להכניס את החומר שאני באה, מביא אותו, להכניס אותו לשם, שהוא יוכל להיכנס, והחומרים שיש להם סיכויים הכי טובים, לחדור את הקליפה של התאים, את הממברנה של התא, ולהגיע למיטוכונדריות שגם הם, יש להם ממברנה משלהם, הם צריכים להיות ממשפחת הליפידים בעצמם, כי חומרים מסיסים במים,
לא עוברים ליפידים, אנחנו יודעים ששמן ומים לא יכולים להתערבב, נכון? זה מה שאנחנו יודעים, אז הם לא יכולים להיכנס, ולכן לא משנה כמה אני אוכל מהאנטי מחמצן הזה, או כמה אני אעשה את זה, שום דבר לא יקרה, כי הם לא יגיעו למקום הנכון. אז לא מספיק לזהות חומר, שהוא ממש טוב, אנטי מחמצן פראי, הוא יודע לעשות הכל, ולנסות אותו על תאים במעבדה, או לא יודעת, על חיידקים, או על משהו, ולהגיד, וואלה, זה מצוין. לא מספיק, אני צריך שהוא יגיע למקום הנכון. אז בשביל זה חשבנו, מה אנחנו צריכים לעשות? החומר הראשון, באמת, שהתחלנו לעבוד עליו, זה שמן זרעי רימונים. ולמה הוא? מסתבר ש80-90% ממנו, הם מכילים, חומצת השומן שנמצאת בתוך השמן רימונים, היא חומצה שקוראים לה חומצה פוניסית, או אומגה 5, במושגים הביוכימיים, והוא נחשב לאחד החומרים ממשפחת הליפידים, הכי חזקים מבחינת התכונה שלהם שהיא אנטי-מחמצנת. האמת שמצאתי את זה במקרה. קניתי איזה קרם של מלא כאלה של שמן רימונים, וראיתי שוואלה, זה טוב. זה באמת דברים טובים. בדקתי מה זה עושה. קרם גוף, קרם פנים. קרם פנים, כן. מצאתי, זה היה לפני כמה שנים טובות, מצאתי שהוא ממש טוב. בדקתי את המרכיבים שלו. פעם ראשונה ראיתי את המרכיב של החומצה הפוניסית. ראיתי מה קורה איתה בספרות, וגיליתי שבעצם בסין יש צמח, שקוראים לו המלפפון הסיני, ויש לו שם בסינית שאני לא מצליחה ללמוד. כנראה צריך בשביל זה קישורים נוספים שאין לי. והוא, השמן של הצמח הזה מכיל רק 40-50% מהחומצה הפוניסית, בניגוד ל-80-90 מהשמן רימונים, והוא ידוע בתור חומר טוב, הסינים השתמשו בו, לכל מיני מחלות ריאות, הם אוכלים את הגרעינים של זה, הם מאוד נהנים מזה, ויודעים כמה דברים מאוד חשובים על השמן הזה. קודם כל, שהוא בגוף הופך למשהו שקוראים לו CLA, שזה תכשיר שאנשים מכירים אותו כי הוא נחשב לאיזה שמן טוב לדיאטה או משהו כזה, במקום 3 קשרים כפולים שיש לחומצה הפוניסית, יש לו רק 2. זה הופך לזה. זה דבר אחד. אחד, שהוא לא יכול להגיע למוח. הם נתנו אותו לעכברים ולחולדות בכל מיני מודלים, ומצאו שלשם הוא לא חודר. וואו. אז הנה אנחנו לפנינו עם תכשיר שהוא נחשב לטוב, שיש לו מטאבוליט ידוע, שהוא המטאבוליט הפעיל שלו, שאנחנו יכולים לחפש אותו, אבל למוח הוא לא מגיע. אז דבר ראשון, לקחנו מודל עכברים שלנו, של אחת מהמחלות הנוירולוגיות, אני חושבת שהמודל הראשון היה טרש נפוצה, אבל יכול להיות שהוא גם היה קרויצפלד יעקב, לא זה. ונתנו את השמן כמו שהוא. וראינו, יש השפעה כלשהי, אנחנו מעריכים קצת את הזמן של החיים של העכברי המודל שלנו, כי אנחנו מפתחים תוספי תזונה, אבל מתייחסים לפיתוח המדעי כאילו אנחנו מפתחים תרופה. למה תוסף תזונה? כבר אמרנו, אנחנו מחפשים חומר בריא, שאפשר לתת אותו הרבה שנים. כן. וראינו שיש השפעה כלשהי, אבל היא לא מספקת. ואז אמרנו, ברור, כנראה הוא לא מגיע למוח בצורה המספקת, אנחנו חייבים למצוא איך לעשות את זה. זה מרתק, אני רק ברשותך שנייה, כן? רק להבין את המנגנון של איך בעצם אתם בודקים את זה? יש לנו חיות שהן חולות במחלה. הן נולדות בריאות, ועם הזמן הן נהיות חולות יותר ויותר, ומתות בגיל שנה, ממחלה שהיא מחלה נוירולוגית, שנגרמת מנזק מוחי, אנחנו רואות את החיות, עוברות שיתוק לאט לאט, וכשעושים, בודקים במוח, רואים שיש מצב של חמצון מאוד קשה, שהמיטוכונדריות במוח איבדו את החלבון העיקרי שלהם. יש לנו מדדים כאלה לגמרי, יש כל מיני מודלים של חיות שאתה יכול לעשות היום, יש מודל נהדר של מחלת אלצהיימר, ששם אתה יכול למדוד האם החיות קוגניטיבית הן בסדר. למשל, אתה נותן להם לרוץ במייז, ואתה רואה כמה זמן זה לוקח להם להגיע לגבינה, נניח. כן. ואתה רואה אם חיות שקיבלו טיפול, עושות את זה בפחות זמן. וואו, מרתק. וכל זה היום נעשה באופן מאוד מדויק, כי אתה שם מצלמה על הכלוב של העכברים, ואתה מכניס אותו
לוחץ, הוא מצלם עד שהוא מגיע למקום שהוא צריך לצלם. יש כמה טסטים מעניינים שעושים אותם, ואז אתה רואה, אם החיות המטופלות, הן יותר טובות מהחיות החולות, דומות לחיות בריאות. ואמרת, ואני אשמח שתמשיכי את ההסבר, אמרת שבעצם ראית שזה לא עובד כמו שרציתם. זה לא עובד מספיק. אז זה אומר שזה בעצם לא חודר לאזור במוח שאנחנו רוצים שזה יחדור אליו. אנחנו מניחים את זה, אנחנו יכולים לבדוק את זה. יכולים לקחת את המוח של העכברים האלה, כיוון שהחומצה הפוניסית, וגם המטאבוליט CLA, הם חומרים שלא נמצאים במוח בדרך כלל, הם לא משלנו. ותכף נבוא לאומגה 3, ונסביר את ההבדל שם, בין אנטי-מחמצן ממשפחת הליפידים, שאיננו חומר טבעי במוח, אוקיי? אתה שם אותו מבחוץ בתור התרופה, הטיפול, או איך שאתה רוצה לקרוא לזה, לבין חומרים שהם כן חלק ממרכיבי המוח, ואתה רוצה לתת יותר. כי אלה דברים שונים, אוקיי? אז אתה רואה זה לא מספיק. אתה גם, כמו שאמרנו, ביוכימיה, אתה לוקח אקסטרקט של מוח של העכבר, שם את זה במכשירים שיודעים להבדיל בין ליפידים, ואתה רואה אולי טיפה יותר מהאפס שהיה קודם, אבל לא נראה מדהים. ואז אמרנו, בוא נלך למומחים, ובמקום נהיה לנו את הטיפות הגדולות של השמן, כי השמן נראה לך, הצורה שהוא ככה, זה בגלל שאתה נשפח לאט, והוא בעצם מאוד צמיג, זה בגלל שהטיפות הן ענקיות, הן יחסית. אתם נותנים להם אותם כשתייה, לשתות בעצם? ואתה יודע שהוא לא מתערבב עם מים, נכון? כל הדברים האלה אנחנו יודעים. אז עשינו שיתוף פעולה עם פרופסור שלמה מקדסי, מהאוניברסיטה העברית, שהוא מומחה לננו-טכנולוגיה, אמרנו לו, איך אנחנו ניקח את הטיפות הגדולות של השמן, ונעשה אותן הרבה יותר קטנות, ואולי ככה נוכל להיכנס עם זה למוח. רק, אתם בעצם מזריקים, או מה? לא, אנחנו נותנים את זה בשתייה. בשתייה, כן, אוקיי. כל המטרה שלנו, אמרנו, תוסף תזונה בריא, לא דברים מסובכים, אנשים צריכים לקחת את זה עשרות שנים, כדור שלוקחים בבוקר, הולכים, אין הזרקות. נכון, אוקיי. הכל, נכון? קשה לחשוב כמה אנחנו דומים באמת במנגנונים לעכברים. אנחנו מאוד דומים. מאוד דומים. כן, עכברים דווקא יותר דומים מה שאפשר היה לנבא. כן. למשל, פחות מחולדות, וזה עכברים. ואנחנו גם יודעים להנדס עכברים, שזה נושא שעוד לא הגענו אליו. איך נעשה שעכבר יהיה חולה מחלה א', מחלה X? זה לא טריוויאלי. יש עכברים שאנחנו מזריקים להם דברים, למשל במודל של טרש נפוצה, שהוא מודל אוטואימוני, שבהם יש נוגדנים כנגד חלקים של המיילין במוח, אז אנחנו יכולים לקחת חלק מהחלבון של המיילין, שזה החלבון שעוטף את הנוירונים, ולהזריק את זה לעכברים בצורה של חיסון. ואתה עושה כאן בעצם חיסון שעושה נזק, כי הנוגדנים והתאיטי שנוצרים עושים נזק במוח, ואז יש לך מחלה. אבל היום אנחנו גם יודעים לעשות עכברים שבהם הוספנו מוטציה לעכבר. זאת אומרת, לקחנו את התא המופרה, כמו שעושים IVF, ואתה מוסיף DNA של מוטציה. ואחר כך אתה מחזיר חזרה לעכברה שמוכנה לקבל הריון, נולדים עכברים, אתה בודק מי נולד עם המוטציה. ואת אלה אתה עוקב אחריהם לראות אם מפתחים את המחלה. ואנחנו יודעים לעשות את זה בקרויצפלד יעקב, יודעים לעשות את זה באלזיימר, יודעים לעשות את זה בפרקינסון, יודעים לעשות את זה בהמון מחלות. טורף לגמרי. המון. ויודעים לתת נטייה לסרטן, לעכברים. זה טכניקה די סטנדרטית. אבל תראה מה שקורה אצלנו בבני אדם, IVF היום, אנחנו יודעים לקחת... הפריה חוץ גופית. הפריה חוץ גופית, אנחנו יכולים לקחת, נניח, אנשים שסובלים מחנה גנטית מסוימת, אתה יכול לעשות הפריה חוץ גופית, לקחת תא אחד מתוך 8 הראשונים, ולבדוק האם יש לו את המחלה שאתה רוצה שלא יהיה לתינוק, אוקיי? כן. ולהחזיר את הבריאים. ואז למנוע מהדור הבא את המחלה, אוקיי? אנחנו יודעים לעשות את זה. זה לא סיינס פיקשן. ממש, מטורף לגמרי. זה לא סיינס פיקשן. אני רוצה להחזיר אותך ברשותך, כי אני במתח. כן. איך בעצם, איך מפה הגענו אז מפה הגענו. אז אנחנו אמרנו, אוקיי, אז בואו נעשה טיפות קטנטנות. איך עושים טיפות קטנטנות? לוקחים את השמן, ומוסיפים לו
מה שאנחנו קוראים סבונים ביולוגיים, דברים שיודעים לחתוך את האמולסנטים, כמו שמוסיפים בגבינות ובגלידה וכל מיני תכשירים, הקפדנו לקחת מראש חומרים שהם מותרים לתעשיית המזון, כדי שלא נצטרך להתמודד עם בעיות רגולציה קשות בעניין הזה, והכנו תכשיר שעכשיו הטיפות שלו בגודל של 200 ננומטר, זאת אומרת, קבענו מראש איזה גודל אנחנו רוצים, מהידיעה של מה יכול לחדור, מה לא יכול לחדור, ועכשיו הלכנו ונתנו את זה לעכברים לשתות, בתוך המים, הם פשוט שותים את התכשיר הזה, ואז ראינו שאנחנו מסוגלים להאריך את החיים, ושהמחלה תתפתח הרבה יותר לאט. וזה ב3-4 מודלים, די הרבה מודלים, של מחלות בעכברים, אנחנו גם עושים את זה, למשל, בחולים עם טרשת נפוצה, ובודקים רק את הקטע של הזיכרון, כי בטרשת נפוצה יש סיפור מאוד מעניין, וזה שיש לה בשנים האחרונות טיפולים נהדרים, חדשים, שנוצרו לאנשים שהיינו רואים אותם משותקים, הולכים ונהיים. את הבעיה הזאת, בהרבה, לא כולם כמובן, לא באופן גורף, אבל יש הרבה אנשים שהם יכולים להאריך את החיים שלהם הרבה יותר, אבל יש גם חלק ירידה קוגניטיבית, יש חלק, מה שנקרא, ניווני של המוח במחלה הזאת, שאת זה, התרופות האלה לא מטפלות בהם. אז בשילוב עם התכשיר שלנו, ראינו שאפשר לטפל גם בחלק הזה, אז אנחנו יכולים לעשות את זה. כן, תמשיכי, יש לי הרבה מאוד שאלות. אבל, אז כמו שאמרנו, שבדקנו גם בעכברים, כי שם אנחנו יכולים לבדוק במוח ולראות שהמיטוכונדריות תקינות, שכל מיני ירידה בכמות התאים שמתים, אנחנו יכולים למדוד את זה. יש צביעה לנוירונים במוח, אתה יכול להגיד כמה נשארו, כמה הלכו, ואנחנו רואים שיש לזה יתרון גדול, ובעיקר אנחנו מדברים על מניעה. למשל, העכברים עם המוטציות לאלזהיימר, אם אתה נותן להם את זה מגיל חודש, ואנחנו יודעים שהמחלה מתפתחת בערך בגיל 7 חודשים, הלא מטופלים, מפתחים בעיות קוגניטיביות, פה אתה יכול למנוע את זה, שאתה נותן את זה מראש. זה באמת מאוד יפה ומעניין, במיוחד שזה תכשירים שאין להם שום תופעות לוואי. כן. עד היום לא קיבלנו שום תלונה על, על תופעות לוואי. אפשר לקחת את זה הרבה זמן, אני בעצמי לוקחת את זה שנים, וכן. יש לי 200 שאלות. הלאה, פשוט. אוקיי, אז רגע, אז קודם כל, בנוגע למנגנון של איך בעצם הבנת את זה, כי בעצם, האם ניסית, קודם כל, שאלה ראשונה, האם ניסית בעצם תוספים בסגנונות שונים? גם כן, יש טבעיים, המון מדברים על יכולות שמשפרות ודברים בסגנון. האם ניסית דברים אחרים. על העכברים האלה? כן. אז ככה, יש המון ספרות על הדברים שמנסים אותם, ואנחנו רואים מה התוצאות שלהם בכל מיני מחלות. אז אנחנו לא ניסינו לעשות, קודם כל, כי הגבלנו את עצמנו לזה, שבשביל להגיע לפורמולציה שלנו, של הטיפות הקטנות שמכילות את השמן, זה חייב להיות משהו מכיוון כימיה של שמנים. זה לא יכול להיות, וכימיה של שמנים לא רבועים, שהם נחשבים לנוגדי חמצון באופן טבעי, כי אם השמן לא רבוי, יכול לקחת חמצן ממקום אחר, ולהפוך לרבוי, ואז הוא אנטי מחמצן. אז מכאלה לא ניסינו. כל האלה שהם נמסים במים וכו', הם ממשפחות אחרות. אנחנו חושבים שיש אפשרות אולי לערבב דברים, ואז אתה יכול לשפר את אז אוקיי, אז גם קודם כל יש בזה בעצם איזה מוצר שבעצם את ייצרת, אנחנו כן נגיד את זה פה, וזה כן יהיה בקישור, אבל א', מה הסדר גודל של מבחינתך של התגלית? האם זה באמת, איך מגיבים לזה, והאם זה באמת משהו שנראה לך כזה חוצה מגיע לזירה הבינלאומית של המדע? אז זאת שאלה מצוינת. תשמע, קודם כל זה מאוד קשה, כי יש תחרות ענקית על דברים שאנשים מפתחים. יש לנו קהל שלוקח באופן קבוע את התכשיר הזה, ואני כל הזמן מקבלת דיווח על כמה הם מרוצים או לא. לגבי ניסיונות קליניים גדולים,
שלמשל במחלות כמו אלזיימר, אנחנו יודעים מהתרופות שמפתחים בעולם, שאנחנו צריכים לפחות איזה 4, 5, 6 שנים בשביל לעקוב אחרי אנשים בשביל לראות. אנחנו יודעים מניסוי שעשינו אצלנו, שאחרי שנה אנשים נשארים יציבים, שזה בינתיים הצלחה, ואנחנו מתחילים עכשיו לעשות ניסוי חדש אצלנו בהדסה, שבו במקום לבדוק את המצב הקוגניטיבי של אנשים, שזה, כמו שאמרתי לך, ירידה קוגניטיבית במחלות האלה לוקחת המון זמן, ומאוד קשה לעקוב אחרי אנשים כל כך הרבה זמן. בשנים האחרונות פותחו טסטים ביוכימיים בדם, של מרקרים של מוות של תאים, מוות של נוירונים. דבר שלא היה כשאנחנו התחלנו לעבוד. אלה דברים חדשים. המדע כל הזמן, אתה יודע, אתה צריך כל הזמן לעקוב אחרי מהם הדברים מסביב שמתפתחים, שעוזרים לך לבדוק את מה שאתה עושה. כן. אז אנחנו מתחילים עבודה כזאת, עם פרופסור תמית מרחור אצלנו בהדסה, שבו אנחנו נבדוק באנשים שהם חולים במצב התחלתי של אלזיימר, יקבלו גרנגרד, ונבדוק את הטסטים, את המרקרים האלה, לבדוק האם מנענו מוות של נוירונים. ואז אנחנו נדע, מבחינה מדעית, ממש עם הגולד סטנדרט של הבדיקות היום, שזה הטסטים האלה, האם באמת הצלחנו לעשות את זה. יש פשוט באמת מין בעלה לזהב כזאת בתחום. המון אנשים רוצים לפתור את הבעיה. אז יש בעלה לזהב, אבל יש גם המון אכזבות. יש המון אכזבות. המון אכזבות. אבל נראה אצלכם, לפי איך שאתם מציגה את הממצאים, שזה אמור לייצר כותרות בינלאומיות. זה אמור, נכון. למה, אז איך את מסבירה את זה שזה... כי זה לוקח זמן. אתה צריך להוכיח, אומרים לך, זה לא מספיק שהראית לי שעכברים, בוא תראה לי את זה בבני אדם, ועבודה בבני אדם לוקחת שנים, ואנחנו שם. זאת אומרת, יש גם, זה עשרות של שנים אמור לקחת משהו כזה, או 4, 5, 6 שנים, כמו שאמרת. זה אמור להיות ניסוי בהרבה מאוד אנשים, לכמה שנים. אלה דברים שגם מאוד יקרים, לוקחים לא רק בישראל, אלה הדברים שהם גם מאוד יקרים, כי חברות שבודקות את התרופות לאלזיימר, זה בדרך כלל תרופות, אנשים בודקים למשל נוגדנים ל-A-בטא, אז בואו נסביר מה זה. חוץ מעניין החמצון, אחד מהדברים הנוספים שאנחנו מכירים בתור המרקרים של מחלות האלה, זה חלבונים שעוברים אגרגציה במוח ולא מתפרקים. יש בגוף שלנו מערכת לפירוק חלבונים מקולקלים. זאת מערכת הפרוטאזום, היא מאוד ידועה, יש אצלנו פרופסור צ'חנובר, שקיבל פרס נובל ברפואה, על גילוי איך עובדת המערכת הזאת, ומשום מה, יש חלבונים כאלה במחלות מוח נבוניות, זה A-בטא באלזיימר, וזה PRP ב-CJD, וזה סינוקלין בפרקינסון, עוד כאלה, שהם לא מתפרקים, וטאו בכולם, המערכת הזאת של פירוק חלבונים מקולקלים איננה עובדת. זה עוד אחד מהדברים שמקולקלים, גם זה קשור לחמצון. כן. אז היום נותנים, אושרה תרופה לאלזיימר, שהיא בעצם קשורה לנוגדנים, כנגד A-בטא, החלבון המקולקל שלא מתפרק. עכשיו, אחרי שנים של ניסיונות, והמון עבודה, ואנחנו מדברים פה על זריקות לעמוד השדרה פעם בחודש, יש שיפור, לא שיפור, ירידה, אמרנו, בהחמרה מינימלית. כרגע אנחנו שם. מדהים. זהו, מיליארדים עד היום של טיפול, ושל בעצם השקעה בפרויקטים האלה, מאוד בעייתי. זה מה יש. יש המון אכזבות, בגלל שהחברות השקיעו מלא כסף בכל מיני פרויקטים כאלה, שלא יצא מהם הרבה. האם נתקלת גם בעצם עדיפה מאותן חברות שבעצם משקיעות כספים ורוצות תגמול? אנחנו לא, אנחנו כרגע התחלנו לעשות את העבודה שלנו אצלנו, ולא נתקלנו באף אחד שניסה לשים לנו רגל, או ניסה להגיד לנו, שזה מפתיע. אנחנו מנסים קצת להיות מתחת לרדאר מהבחינה הזאת, של לא להגיע למקומות האלה, עד שלא יהיו לנו תוצאות בבני אדם,
למשל, כמו של הניסוי שאנחנו עושים עכשיו, דברים נוספים, אנחנו בודקים את הנשאים הגנטיים בקרויצפלד יעקב, שגם שם ההרגשה היא שיש איזושהי פחות אנשים, אנשים שלוקחים גרנגרד פחות נחשפים, אנחנו עובדים קצת מתחת לרדאר, וכשנגיע למקום הזה, אז זה יבוא. כן. מדהים ומרתק. גם יש לי המון שאלות על המחקר עצמו, על מה שתיארתי עם העכברים והמוטציות שם, זה באמת מרתק בפני עצמו, אבל נשאיר את זה רגע לעוד מעט. אני רוצה רגע להתעכב על משהו שבעצם, אם אפשר, אני באמת ממקום גם טיפה אפילו אפשר להגיד אנוכי, של אני רוצה לעזור לקרובים והאהובים שלי לחיות יותר, ואנשים שבאמת אני חושש לשלומם בהקשר הזה. אני רוצה קודם כל להבין איך אפשר לזהות האם אני מישהו שצריך לקחת את זה. או גם לאו דווקא את התוסף או דברים בסגנון, ממש האם אני צריך להיזהר ולקחת איזה שהם אמצעים כלשהם בשביל לתמוך. אז אני אגיד לך, זה כמו, קודם כל תבדוק במשפחה. כמה אנשים הגיעו לגיל מבוגר בלי ככה בחשבון יש מחלות רקע. אז נניח ואני גנטית נמצא בקבוצת סיכון. נניח שאתה נמצא גנטית בקבוצה שאתה חושב, אז כן, הייתי בודקת כל הזמן הייתי כן לוקחת, נניח מגיל 40. כן? משהו כזה, כן. התכשיר הזה יש לו גם יתרונות, הוא נותן המון אנרגיה מוחית as is. קצת עובד כמו איזה ריטלין טבעי. תופעות לוואי של אנרגיה קוגניטיבית. כן, כן, אפשר להגיד את זה. יש אנשים שלוקחים, לכן אנחנו ממליצים לקחת את זה בבוקר. פה ושם אנשים אמרו לנו שקשה להם לישון, מרוב אנרגיה שזה נותן להם. אני מרגישה, אני לוקחת את זה כבר שנים, ואני ממש פדלה מבחינת ספורט וכזה, ואני מרגישה שזה, אני יכולה לעשות היום דברים שלא עשיתי קודם, מבחינת הליכה ועליות וכזה. כן. זה נשמע לי דומה בעצם אני לוקח שנים פטריות מרפא כאלה, שעושות את ההשפעה שאת קוראת לתופעות לוואי. כן, כן. ההקשר שלה באמת תחזוקה של הנזק המוחי, זה משהו שפה נשמע לי מאוד, מאוד מעניין. אז שאלה אתה יודע אם זה מגיע למוח? כי פה, כשבדקנו במוחות של העכברים, ראינו את החומר הפעיל במוח. אנחנו רואים שאנחנו יכולים להעלות אותו באופן משמעותי, וכשהוא נמצא בפורמולציית ננו. את זה אנחנו רואים שהוא שם. ואנחנו רואים שככל, אם אנחנו נותנים את זה כל יום לעכברים לתקופה ארוכה, הוא באמת שם. והוא שומר על התאים, ככה אנחנו מקווים. תופעות לוואי לא מצאנו. וואו, מרתק. ולכן את זה אנחנו בודקים, כן, עוד שאלות. מלא. אני גם, אוקיי, אני מבין, ואת לגמרי צודקת, זה פה הבחנה מאוד טובה, שבעצם פה יודעים בפועל שזה מגיע למוח, וזה לא רק פלסיבו אפילו. אבל אני רוצה להתעכב רגע על הנזקים, על דברים שמזיקים למוח, כדי שנוכל גם להבין את הסיבה לפתור את זה ככה וזה. אני רוצה שאם את יכולה להתייחס טיפה לדברים, אמרת בלחץ, סטרס, זה משהו שידוע. אז קודם כל אמרתי לך שבאופן כללי, המנגנון החמצון, כן, הכל חוזר לחמצון למעשה. כן, הוא דבר טבעי. אנחנו נושמים, מכניסים חמצן, המיטוכונדריות שלנו הופכות גלוקוז, יחד עם חמצן, למטבע אנרגטי של התא, מולקולות ATP. תוך כדי היצירה הזאת, של המולקולות האלה שמולכות להיות המחיר שמשלמים ליצירת חלבונים, שומנים, כל מה שהגוף עושה הוא משלם ב-ATP שנוצר במיטוכונדריה. זה הבנק, וככה זה קורה. תוך כדי היצירה של ה-ATP, יש איזה עודפי אנרגיה, אוקיי? כי זה לא מדויק, הכמות, כמה אני צריך לשתי מולקולות ATP, הכמות שהריאקציות הקודמות מייצרות, הן קצת יותר מזה. אז יש איזה עודפי אנרגיה שנשארים, והם יוצרות מולקולות שאנחנו קוראים להם רדיקלים חופשיים, שהם לא ממש בסדר, הם לא יודעות מה לעשות עם עצמם, נדבקות למולקולות בסביבה. זה חמצון. זה התהליך החמצון המזיק. כן. הוא לא משהו יש לנו שליטה מלאה עליו, כי כמו שאמרתי, זה תוצר של הנשימה. אין לנו מה לעשות עם זה. זה תוצר טבעי של הנשימה. והוא מקלקל את החלבונים, את הליפידים, את כל מה שקורה מסביב, בצורה איטית. כשיש לנו מצבי סטרס רציניים, התהליך הזה של עודף האנרגיה שנוצר, וצריך ללכת לאנשהו, אוקיי? הוא מתגבר. יש בו יותר,
ככה זה הסינתזות, כל מה שקורה מסביב, החומרים שמשפיעים, ההורמונליים, יש המון ריאקציות שקשורות לזה, המצב הזה של חמצון בעודף מתגבר. מה שהתכשיר שלנו עושה, הוא לוקח את העודף הזה של הרדיקלים חופשיים ומנטרל אותו. זה הכל. ואז, לא משהו אחר. המיטוכונדריות יכולות לחיות יותר זמן, אנחנו רואים את זה במוחות של העכברים, עם המחלה שעושה את מצבי חמצון, אנחנו רואים את זה, יכולים לצבוע, למשל, איזה חלבון שנחשב הכי חשוב במערכת של המיטוכונדריה, וכשאנחנו נותנים את הטיפול שלנו, הוא נמצא שם באופן מלא. זה אנחנו רואים. כן. זה כל מה שזה עושה. השאלה היא, את אומרת שלמעשה אנחנו, מעצם הנשימה שלנו, יש כבר בעייתיות בחמצון. כן, הנשימה שלנו, זאת אומרת, החיים עצמם הורגים אותך. כן, החיים עצמם. מתים בסוף. אם הבנת את זה, כן. כן, לגמרי. אבל האם יש דברים שמאיצים את זה, כמו לצורך העניין, זיהום אוויר, מקומות שאתה נמצא בהם, אני יודע המון, מדברים אצלי פה בפודקאסט הרבה על אלכוהול, כל מיני חומרים מסוימים שאנחנו מכניסים לגוף, שבעצם מאיצים את תהליך החמצון, אבל גם פשוט הורגים תאים במוח, דברים בסגנון הזה. אז בהחלט יש אלכוהול, זה אחד מהדברים שבאמת גם יכולים בעודף להאיץ את המצב הזה של חמצון. יש לך חומרים שגם כן עוברים מאחד לשני לנתינת אנרגיה, אבל בעצם עד שמגיעים למוח הם כבר עברו הרבה בקיבה וכזה, זה לא ברור שזה באופן ישיר. לא הייתי אומרת שזה באופן ישיר. אבל ההשפעה על המוח היא גדולה, זאת אומרת, אם אתה השתכרת, זה כן, זה עושה תהליכים נוספים. אם אתה שותה קצת וזה מתפרק, כמו יין טוב או משהו כזה, זה לא אמור לעשות את זה. הבנתי. זה רק עניין של כמות בעצם. בעצם כשמגיעים למצב של שכרות... למצב שזה השפיע על המוח שלך, אחרת... המצב שכרות עצמו הוא ההשפעה על המוח? המצב השכרות הוא ההשפעה על המוח. הבנתי, הוא מה שבעצם מזיק. כן. הבנתי. האלכוהול בעצמו, בכמות סבירה, הוא לא אמור לעשות נזק. מעניין. שמעתי אצלי פה כבר המון דברים בסגנון. אני פשוט לא מתעסקת בזה, ואני לא מבינה בזה באופן ישיר. זה מעסיק מאוד אנשים, כי באמת אנשים צורכים, גם אפרופו באמת מצבי לחץ, אנשים שותים יותר אלכוהול, צורכים סמים, צורכים כל מיני דברים, והם לא יודעים כמה נזק זה אולי. מה שמשפיע על המוח, יכול לגרום לזה. כן, אם אתה רואה השפעה, זאת אומרת, אם אתה רוצה להירגע ולשכוח על ידי אלכוהול, אז ברור שבסוף זה יעשה נזק. וואו. כן. אוקיי. אני גם רוצה להגיד לך שאנחנו ניסינו להכין תערובות. אנחנו בתהליך של לנסות לשפר את התכשיר שלנו על ידי תוספת של אנטי-מחמצנים ממשפחות אחרות, קצת שאלת אותי על זה. למשל, ניסינו עם חלק משמן קנאביס, החלק שנחשב ללא מסוכן, המפויל וזה. כן. הוא עושה, פשוט מוריד לגמרי את ההשפעה הטובה. מה זאת אומרת? תסבירי בבקשה. זאת אומרת שאם אנחנו מערבבים שמן רימונים עם המפויל יחד, באותה קפסולה, באותו זה, הוא מוריד את ההשפעה שלו לאפס. מה זה אומר לדעתך? זה אומר יש השפעות שליליות של תוצרי הקנאביס למיניהם, כולל אלה שלא ממכרים, שהם לא ממש טובים, ובעצם הנוירולוגים אומרים את זה כל הזמן. מה בדיוק? שזה גורם נזק מוחי. באיזה אופן? לא יודעת אם יודעים בדיוק את המנגנון, אבל אנחנו מצאנו שזה עושה החמרה של אינפלמציה במוח. ממש, מצאנו תאים אינפלמטוריים, הם עולים. דלקתיים. כן. הגדלה של כמות התאים הדלקתיים במוח. אם נותנים המפויל, כן. וואו, אז למעשה... מאוד הפתיע אותנו. קיוויתם לתגובה הפוכה. קיווינו לטוב, קיווינו לתערובת נהדרת כזאת, אתה יודע, לפי כל מה שהפרסומים. מצד שני לא הופתענו, כי אנחנו יודעים שיש בין הנוירולוגים והפסיכיאטרים של נוער בעיקר, ידיעה מוחלטת שתכשירי קנאביס עושים נזק עצום. באיזה, כאילו... אנשים שבאים, למשל נוער, שבאים בעיות לפסיכולוג או לפסיכיאטר, מצבו מחמיר מאוד. יכול להגיע למצב בלתי הפיך, כן. בלתי הפיך. כן. יותר מדברים אחרים, יותר מאלכוהול באמת? יותר, כן. וואו. זאת אומרת... במיוחד כיוון שהוא ניתן בתור תרופה. כן. אז בוא נגיד, כולם יודעים שלהשתכר זה לא טוב. זאת אומרת, להיות במצב שאני לא מודע למעשיי, כאילו במידה מסוימת,
אני לא רואה את זה בתור טיפול, אתה רואה את זה בתור טיפול למשהו? לא, זה ברור, אני מבין. אם אתה השתכרת, או שאתה אני לא יודעת, אולי אני מדור אחר, אבל אני לא רואה את זה בתור משהו טיפולי, נראה לי מפחיד. כן, אני לגמרי מבין את מה שאת אומרת, מעניין בטירוף. אני יכולה להבין שמישהו חושב שזה טוב, אני לא... בטח, כן. כן? לא, יש אומרים לך אנשים שזה טוב? כן, אבל לא, ברמת המחקרים הנוירולוגיים אני יודע, גם בעיקר באמת, כמו שאמרת, נוער, יודעים שעד גיל 25, כשהמוח עדיין מתפתח, אסור בכלל. בנוער זה חד משמעי. אם פעם היו שאלות, אני הייתי בהרבה כינוסים כאלה שדיברו על ההשפעות של הקנאביס למיניהם בכל מיני, ואם פעם זה היה שאלה, האם זה טוב, האם זה רע, מתי זה טוב, מתי זה, נראה לי שהרוב היום מבינים שזה עוזר להורדת כאבים, אבל לזה אולי יש דברים יותר טובים, שלא משפיעים על הקוגניציה. כן. אני, יעד שאני מאוד אוהב לטוס אליו, זה אמסטרדם. אני כן מאוד אוהב לצרוך קנאביס באופן כזה ומה אתה מרגיש? מבוקר. המון דברים מאוד מאוד טובים, בעיקר בהקשרים יצירתיים ובהקשרים כאלה, באמת בהקשר הזה. אנחנו לא יודעים את זה. אני לגמרי לוקח, וגם זה בהחלט חשוב, מה שאת אומרת. אני ברשותך רוצה לחזור למחקר, ולהבין טיפה יותר גם על האופן שבו בעצם זה מתפתח, מה עוד אתם עושים, מה הדברים שאת מקווה עוד לגלות בתוך המחקר, ואיך גם זה ממשיך להתבצע. המנגנון עצמו מרתק. אז אחרי שראינו שבאמת היצירה של הננו-חלקיקים, למשל, אם תיקח קפסולה מהחומר שלנו, ותשפוך אותה לתוך מים, אז במקום שיהיה לך הפרדה, אתה רואה את הערובת, אתה יוצר אמולסיה, וזה בעצם המנגנון שבו זה נכנס לכל מקום, גם מונע את החמצון של עצמו, הכל, בגלל שהוא נכנס מהר מאוד לכל המערכות הנוזליות בגוף, וככה הוא מגיע קודם לכבד ואחר כך למוח, זה אנחנו יודעים. אז אחרי שראינו את זה קורה, אמרנו, מאוד יכול להיות שזה נכון גם לשמנים אחרים, שמנים טבעיים שאנחנו לוקחים, שיכולים לעבור באותה נוסחה של ננו חלקיקים למקום אחר, ואז יצרנו את התכשיר של ננו אומגה 3. אומגה 3 זה חומר ידוע. התחלנו בהתחלה ואמרתי לך שההבדל בין האומגה 5 לאומגה 3, זה שאומגה 5 הוא לא חומר של הגוף שלנו, הוא נמצא רק בשמן רימונים ובמלפפון הסיני. אבל הוא אנטי מחמצן ממשפחת ליפידים, שאנחנו שמים אותו, הוא מגן על הליפידים של המיטוכונדריה, על הליפידים של התא, הוא נותן לו להיכנס, והוא משמש בתור מגן. הוא עצמו איננו מרכיב הממברנה, כי הממברנות שלנו, כאילו של התא, שזה הקרום של התא, וגם הקרומים הפנימיים, הם עשויים מליפידים ועוד כל מיני חלבונים, אבל האומגה 5 הוא איננו מרכיב טבעי, הוא בא מבחוץ, הוא בא להגן עליהם. אומגה 3 הוא מרכיב של הממברנה. וגם הוא עובר חמצון, הוא גם חומר, הוא בעצמו אנטי מחמצן ועובר חמצון, כל התהליכים שהוא עובר, וצריך כמויות שלו בתוך הממברנה, כדי שהם יעבדו טוב. זה משנה את היציבות של הממברנה בתא, אבל כאן אנחנו מדברים על להוסיף חומר לגוף שהוא צריך, ולא שהוא יגן על החומרים שנמצאים שם. חיצוני ופנימי, אוקיי? אבל אנחנו חשבנו שאנחנו נוכל באמצעות הננו חלקיקים של אומגה 3, להגיע לכל מיני מקומות אחרים, כמו שפה הגענו למוח, והשמן רימונים לבד לא יכול להגיע למוח. שאלנו את עצמנו, מה יקרה אם אנחנו ניקח את הננו אומגה 3, אותו דבר נשים אותו רק בננו, ולאן נוכל להגיע. ובאמת מצאנו שכשאנחנו מכינים תכשיר כזה, אנחנו יכולים להגיע, למשל, אומגה 3 בא בכל מיני צורות. יש לו שני חלקים, שני מולקולות חשובות. אחת זה EPA ואחת זה DHA, ולכל אחת מהם יש תפקידים טיפה שונים. הן יכולות להפוך להיות אחת לשנייה על ידי אנזימים כאילו, שקיימים בגוף שלנו, אבל למשל EPA יותר חשוב ללב. ה-DHA הוא מאוד חשוב למוח. והם יודעים בכל מקום, בכל איבר שזה מגיע, להפוך מאחד לשנייה. אז כשאתה רוצה להכין תכשיר אומגה 3 ללב, אתה צריך אחד כזה שיהיה לו יותר EPA, ולמוח אנחנו אפילו צריכים אחד מיוחד שיש לו כמות ממש גדולה של DHA. אז בדקנו מה קורה כשאנחנו לוקחים עכברים בריאים, ונותנים להם בשתייה,
אמרנו, או אומגה 3 רגיל, או את הננו שלנו בתוך מים, ובודקים כמה מגיע לדם, כמה מגיע ללב, כמה מגיע למוח, כמה מגיע לכבד, שזה בית חרושת חשוב, ששם המולקולות מתחלפות אחת לשנייה, ומצאנו להפתעתנו שאין הבדל בדם. שם זה אותו דבר. אתה בודק אומגה 3 בדם, די דומה. אבל כשאתה מגיע ללב, אתה מוצא שהתכשיר שלנו הוא פי 4 בכמות שלו. זאת אומרת, אם אתה רוצה שהוא יהיה שם, סתם לקחת אומגה 3, זה לא מה שאתה צריך. הוא יגיע, אבל זה לא כמו אומגה 5 שלא מגיע למוח בכלל. הוא יגיע, אבל הכמות שלו תהיה הרבה יותר קטנה. ולכן אנשים לוקחים כמויות היסטריות בשביל שהוא יגיע ללב. התכשיר שלנו מגיע בפי 4, וכשניסינו מודל של מחלה, של מחלת לב, הנה דיברנו על מודלים ביולוגיים, כאן זו עבודה שאנחנו עושים עם הקרדיולוגים בהדסה, יש מודל שבו אתה לוקח, נותן לעכברים, דיאטה סופר עשירה בשומנים, כדי שישמינו כל הזמן, ועוד איזו תרופה שעושה מחלת לב, ואחרי כמה שבועות אתה מוצא חיות שמנות מאוד, וגם אם אתה עושה להם אקו או בדיקות של הלב, אתה מוצא שם חולות, ויש להם מחלת לב. אז מצאנו שהתכשיר שלנו, מסוג, כמובן לא יכול לטפל במשקל, זה עגול, זה לא מפתיע. אבל כן, הוא יכול למנוע פיברוזיס של הלב, הוא יכול למנוע חלק מהנזקים, שנגרמים בהתקפי לב או משהו כזה. הכמות, ידוע שכמות אומגה 3 בדם מונעת חלק מהתופעות, ואז כל האומגה 3 הטובים עושים את זה, אבל שלנו בנוסף, גם עושה דברים ספציפיים שהם קשורים לבעיות הלב בעצמו. זה משהו שאת באמת שואפת למקד את המחקר בו, או שזו תופעה אנחנו כרגע כותבים את המאמר על זה, שאנחנו עובדים עליו 2, כי כל מודל בעכברים לוקח חצי שנה מינימום, וצריך לחזור עליו, צריך אנליזות, וזה לוקח הרבה זמן. אנחנו כותבים בדיוק את העבודה על זה, אנחנו ממש בהפתעה גמורה, התוצאה הזאת, לא ציפינו לה. אולי גם, כיוון שאף אחד במעבדה שלי לא מומחה למחלות לב בכלל, גם לא היינו מודעים להשפעה שיש לכמה אומגה 3 מגיע ללב עצמו. מה זאת אומרת? כי בכל המאמרים שאתה קורא, אנשים רק בודקים בדם, כי במודלים של עכברים לא חשבו שזה משנה, ובאנשים אתה לא יכול למדוד משהו אחר. אתה לא יכול לקחת דוגמה מהלב ולבדוק מה שאתה עושה. יש דברים שאתה רק יכול לעשות בחיות מעבדה. ולכן הופתענו מאוד למצוא את התוצאה הזאת, וגם את החשיבות שלה, מבחינת טיפול במחלות. וואו, אז בעצם התופעות לוואי, זה יותר הדברים שבעצם מצטברים ואת הולכת לכיוון שלהם. המהות עצמה של המחקר שגילית, היא כבר די מבוססת. היא מבוססת, אנחנו מנסים אותה על תכשירים נוספים. באיזה עוד אופנים את חושבת שתוכלו בעצם להרחיב את זה? אנחנו למשל מתכננים תכשיר נוסף שיש לו משהו דומה לשמן רימונים, את ה-CLA עצמו, שאמרתי שהוא המטאבוליט שלו, ו-DHA בכמות גבוהה שיגיע למוח. אז אנחנו בודקים עכשיו את הדבר הזה, ויש דברים נוספים שהם בדרך. כמו שאמרתי לך, אנחנו מעוניינים ליצור תערובות שיהיו פעילות. אנחנו יודעים שאלה שנמסות במים לא רלוונטיות, אנחנו צריכים להישאר בכיוון שעשינו את זה, ולנסות לפתח, וללכת לניסיונות בבני אדם, ולראות מה אנחנו יכולים לעשות. זאת החלטה, אם ללכת להישאר בתור חברה קטנה, או לנסות לעבור להיות משהו יותר. לא הכל אני בתור מדענית יכולה לענות על השאלות האלה, אבל כן, אלה הכיוונים שאנחנו חושבים עליהם. קודם כל, האם בעצם שמן רימונים, פשוט לשתות, לצרוך באופן... זה לא עושה כלום, כמו שאמרתי לך, לא מגיע למקום הנכון. הוא מצוין, אבל הוא פשוט לא מגיע. זה לא מספיק לקחת חומר שהוא טוב, אתה צריך לוודא שהוא מגיע למקום הנכון, אחרת סתם אכלת ליפיד שיש לו הרבה קלוריות. כן, אז בעצם התגלית, אם את יכולה טיפה להיכנס... הטרגטינג. אבל איך בפועל גם עשיתם את זה? ממש מה היו הרגעים האלה שגיליתם את הדבר הזה? אז זה לא עובד ככה, מדע. כן, זה שנים. אז זה לא עובד ככה. יש רגע שאתה רואה את התוצאות, ואתה מופתע או לא מופתע, לטובה או לרעה, כל מיני. פה היו כמה רגעים כאלה.
קודם כל הייתה החלטה ללכת על שמן רמונים באופן כללי, ולראות מה הוא עושה. בתור אנטי מחמצן ליפידי. שמעתי לך, קניתי קרם, כן. הפנים, והחלטתי, וואלה, אני נלך על זה. נבדוק, קניתי שמן רמונים, אז הלכתי על זה. דבר ראשון. אחר כך ההחלטה שצריכים ללכת לפורמולציית ננו. אז פה אני מוכרחה להגיד שזה היה, זה לא בא בחלל ריק. בעלי שהוא אונקולוג, פרופסור אלברטו גביזון, הוא פיתח תרופה לסרטן שהולכת על כימותרפיה וליפוזומים. אז המילה חלקיקים, ננו חלקיקים, היא מילת בית אצלנו בבית, והוא שלח אותי לפרופסור מקדסי. אז בואו נגיד את זה. ואז מה בעצם היה איתו, עם הפרופסור מקדסי? הוא מיד אמר, כן, נכון, בואי נעשה כזה וכזה. היה לו פורמולציות בראש, כי הוא מנסה את הפורמולציות שלו על כל מיני תכשירים, אז הזיווג הוא פשוט מדהים. אנחנו גם מאוד התחברנו מבחינת אנשים במעבדה שלו ושלי, אנחנו כולנו בקטע של רוצים אותו דבר, מה שנקרא ללכת למשהו ביולוגי, רפואי כזה, מהידע הכימי. אז התחברנו בזה. הרגע שראינו שהתכשיר הזה, הוא בניסוי, המודל הראשון של עכברים שראינו, הוא הרבה יותר טוב מהבלי הננו. שאמרתי לך שהבלי ננו נתן לנו קצת, וזה נתן לנו הרבה. היה מאוד מפתיע ווואו, משמח. ואחר כך היה רגע מדהים. התחלנו לשלוח את הדוגמאות של המוחות של העכברים, לחפש את החומצה הפוניסית במוח. החומר הפעיל. את המשפט, לא הבנתי, שלחנו את המוחות? אנחנו לא יודעים לחפש. במעבדה שלי, אתה לא יכול לדעת את כל הטכניקות. חיפשנו מעבדה שיודעת לקחת איברים של עכברים, ולהגיד לנו כמה מהחומר שנתנו לעכבר, לשבועיים, חודש, כמה שזה יהיה, הגיע למוח. וחיכינו לראות את החומצה הפוניסית, של השמן רימונים במוח. נכון שבהתחלה קראתי את המאמרים הסיניים, אני הצגתי לך את זה, בדיעבד של הסיפור. כן. אבל שכחתי מזה. כאילו עבדנו, אנחנו בינתיים עוברים דברים. ושלחנו למעבדה במילודה, בתל חי. יש, במכללה בתל חי, על יד זה, יש מעבדת ליפידים מאוד גדולה, והיה שם בן אדם בשם משה ורמן, שנפטר במחלה קשה, אני פשוט חוץ מטלפון לא הכרתי אותו, אז לא יודעת עליו כלום. אז הוא התקשר אליי ואמר לי, אני לא מוצא. שלחתי לו דוגמה של 8 עכברים, 2 מכל קבוצה, אמר לי, אין חומצה פוניסית. ואז, זה היה איזה יומיים לפני ערב פסח, שכחתי באיזה שנה, זה היה אכזבה ענקית, הייתי ממש בדיכאון מאוד. ואז אמרתי, רגע, מה קרה עם המאמרים של הסינים? בואו נבדוק. פתחתי אותם שוב, וראיתי שהם לא מוצאים את החומצה הפוניסית, הם מוצאים את המטאבולית. החומצה הפוניסית עם 3 קשרים כפולים, הופכת לחומר עם 2 קשרים כפולים, וזה מה שהם מוצאים. לא במוח, אבל בריאות, וזה, בכל מיני מקומות אחרים. התקשרתי שוב למשה ורמן. אמרתי לו, תגיד לי, יש דוגמאות שיש לך, ולא אמרתי איזה, שיש לך עוד פיק, כאילו, כי זה הכל מדובר על פיק ב-HPLC, כן. לראות כל מיני בנים, שאתה לא יודע להסביר מה זה? אז הוא הסתכל, חוזר אליי, ואומר לי, כן, יש לי 2 כאלה, מספר זה וזה, שיש שם פיק שאני לא יודע מה זה. אמרתי לו, יכול להיות שזה CLA? אז הוא אומר לי, תראי, יכול להיות, אבל אין לי מרקר, אין לי כזה דוגמה של CLA, שאני אריץ על המכשיר שלי, ואני אראה אם זה זה. אז הזמנו כזה, זה היה לפני פסח, היה צריך לחכות עד אחרי פסח, שחברת סיגמה תשלח לנו את החומר הזה. וואו. ואז כשהוא התקשר אליי ואמר לי, זה. רק להבין את המנגנון, מה זה אומר שזה רק המטאבוליט ולא... זה אומר שאנחנו אז למדנו, ובינתיים בדקנו בכבד וזה, שהחומר אנחנו נותנים אותו בקיבה, אתה אוכל את זה, הוא מגיע לכבד, שם החומצה הפוניסית הופכת ל-CLA, למטאבוליט שלה, זה מה שמגיע למוח. זאת אומרת, היה שלב מעבר, איזה מנגנון מורכב לפצח. כן, נניח, יחסית פשוט, יש דברים הרבה יותר בכימיה מורכבים, אבל מצאנו, זאת אומרת, ואז התחלנו לעבוד עם התכשיר שעוד
עוד לא עשינו אותו, שזה עשי לעצמו, ונראה אם הוא יכול להגיע בעצמו. וואו, מרתק בטח. בקיצור, המדע לוקח אותך לכל מיני פינות כאלה. יש קטע מעניין במה שאת אומרת, שאני שומע הרבה בהקשר של מדע, שכמה בעצם, איך זה מצריך להתייחס בכלל על התגליות. אתה יכול רק להניח משהו, ואז אתה מופתע לכל מיני כיוונים. אתה חייב להיות עם הראש פתוח. ראש פתוח, כן. ולהסתכל על התוצאות שלך ולהגיד מה נכון ומה לא נכון. ומה בא לי שיהיה בפנים. זה לא מה שאני רוצה, זה מה שנכון. צריך ללכת עם האמת. שזה נכון תמיד, נכון? בכל דבר. אבל יש נטייה לאנשים לרצות לראות משהו. להתעקש על הדרך שלך. בדיוק. בוא נוכיח את מה שאני רוצה. בוא נגיד את זה. ולא לקחת את האמת ולהגיד, מה הוא מנסה להגיד לי? כן. מה הניסוי הזה אומר לי? מדהים. זה לא תמיד אותו דבר. וזה, הרבה פעמים אתה נתקע המון זמן. כי אתה מתעקש ללכת בכיוון שהחלטת שזה הכיוון. אולי שה-AI אמר לך היום שזה הכיוון. וואו, אולי שהמומחים הגדולים אומרים שזה הכיוון, ולא ללכת עם מה שהניסוי אומר לך. לגמרי. יש לי כמה שאלות ברשותך נוספות. קודם כל, גם משהו שאני יודע שמעסיק אנשים, וזה עניין הזיכרון בכללי, בנוגע באמת, יש את אלצהיימר עצמה ומחלות, דמנציה וכדומה, אבל שיפור זיכרון, יכולת קוגניטיבית סביב זיכרון, מה המדע בעצם אומר לנו על זה, וגם נגעת באמת בבינה מלאכותית ו-ChatGPT והכל, האם לזה יש השפעה כלשהי שלילית על המוח? אני, קודם כל, שיפור זיכרון וכזה, אנשים עושים כל מיני טסטים, אין לי ניסיון בזה, אז קשה לי להגיד לך. שיפור עם זיכרון בעצמו, אני מוצאת שזה דברים שאתה צריך לעבוד עם עצמך, אמרתי הרבה, לנסות ללמוד. תוספים, ואלה בסגנון, דברים כאלה, זה לא... אני לא כל כך בקטע. הבנתי. זה ממש... וזה לא אותו דבר כמו להתעסק עם דימנציה ואלצהיימר בכלל. לא חושבת ש... אם אתה רואה, לצערי הרב, יש לאחרונה בדודה שאני עוקבת אחרי המצב שלה באופן יסודי, שהיא דמנציה מאוד קשה. וואו. מצטער לשמוע. באופן מפתיע, כשאתה רואה את זה, אתה רואה את החולים האלה, אתה מבין שזה לא יעזור כלום. זאת אומרת, זה too late. הכל צריך להיות הרבה קודם. כשאתה... ממש, אבל אפשר אולי לשפר את הזיכרון וכל מיני משחקים וכזה, זה אני בהחלט חושבת שזה אפשרי, בהחלט אפשרי, או כמו שאתה אומרת, לעבוד בצורה קוגניטיבית. עכשיו, לגבי AI, תראה, אנחנו כרגע מסתכלים על העניין הזה, אני חושבת שיש קצת ניפוח של העניין. מה זה AI? כרגע אצלנו AI זה לשאול שאלות את ה-ChatGPT, נניח. דיברנו על האומגה 3 ומצאנו שיש יותר בלב. לא ידענו מה זה אומר כלום, כי אנחנו לא מבינים בקרדיולוגיה כלום. אנחנו מהשטח הנאורולוגי, לא מבינים בזה כלום. אז שאלתי את ה-AI, שאלתי את ה-ChatGPT וג'ימיני ואת כל הזה, כל אחד אני גם משווה אותם וכו'. האם יש חשיבות קלינית לעובדה שמצאת הרבה פה, וזה אותו דבר בדם? להפתעתי תוך שנייה, עבודה שהייתה לוקחת ל4 אנשים במעבדה חודש לחפש בספרות, הוא אמר לי שכן, והכין לי טבלה, שבו אני רואה שיש לזה חשיבות, זה חשוב למניעה של התקפי לב, וזה חשוב לככה. נשארתי ככה. אז עכשיו, מה הנזק? ברור. אתה כמובן צריך לבדוק את זה, כי הוא נותן לך, שלב הבא אתה מבקש את המאמרים המדויקים, שעליו התבססה התשובה, עכשיו אתה צריך לקרוא אותם באופן יסודי, בשביל לראות שזה לא משהו שהוא לא נכון, והוא לא ימציא לך את הדברים. אתה צריך כל הזמן לוודא, להשוות אחד לשני. אז כן יש את המרכיב הזה, וזה גם באמת, כמובן צריך להתייחס לזה ככלי, ואז עם כלי זה פשוט... על מה אתה מתייחס בתור שלילי? אז זהו, יש כמה דברים. קודם כל נגעת בנקודה אחת, שבעצם באותו מרכיב של אני יכול לגשת למדע, אם אני רוצה לכפות את המציאות שאני רוצה כבר על התוצאות של המחקר. זה קרה לי כבר כמה פעמים, ChatGPT או דומיו, ג'מיני וקלוד וכל אלה, יכולים לקחת אותך למקומות הרסניים מאוד, ברמת דברים שאתה רוצה ליצור וכאלה, הם ייקחו אותך לפינות מאוד קשות, כי הם פשוט מודלי שפה. הם מדברים כאילו הם יודעים, אבל הם לא. זה כאילו, זה מבינה ככה הוא מציג את עצמו. זה משהו אחד שיכול להרוס לך את העסק או את המחקר בדברים כאלה. כי כל דבר דורש בדיקה.
בדיוק, הכל דורש מגע אדם אחרי. לגמרי. אבל יש עוד דבר נוסף, שזה בעצם יש מחקר שעשו לאחרונה, אם אני לא טועה, זה בסטנפורד, שבעצם שם גילו, ואולי שוב, אנחנו בשלב מאוד התחלתי של כל הדבר הזה, שבעצם לקחו 3 קבוצות של אנשים שהם השתמשו באחד AI, אחד עוד משהו ואחד עוד משהו ממש פחות, ובעצם נתנו להם לבצע כל מיני פעולות, לייצר מאמרים, לייצר זה, וכל מי שהשתמש במודלים של הבינה המלאכותית, ראו שפשוט לא היה שום שינוי במוח שלו לפני ואחרי, זאת אומרת, זה לא באמת עוזר למוח לזכור דברים, זה אפילו מנוון דברים במוח ש... אז אוקיי, אז על זה אני אומרת, אני כמובן משתמש הדוק ולא... על זה אני אומרת, זה פשוט הציפיות היו מוגזמות. אתה צריך לדעת מה זה. הוא כלי מדהים, שנותן לך לעשות מהר את מה שהיה לוקח לך המון זמן לעשות לבד. תשמע, פעם, כשאני התחלתי ללמוד לתואר ראשון ושני, אוקיי? לא היה פאבמד, או לא היה את כל הספריות האלקטרוניות האלה. לא היה גוגל. ולא היה גוגל, כן, לא היה כלום. אז זה, והיו איזה ספרונים כאלה של רפרנסס, לחפש מאמרים שאנשים פרסמו. היינו יורדים לספרייה בבית ספר לרפואה, נניח בהדסה, ועוברים על הדפים האלה, לחפש אם מישהו פרסם, אתה עושה ניסוי ואתה רוצה מה פורסם בשטח הזה, אוקיי? זה היה ימים של עבודה, ועכשיו זה שנייה. ברור, ברור. לכולנו החזקנו במעבדות מין קלסרים ענקיים שמכילים מאמרים שאנשים פרסמו, היינו מצלמים אותם, או היו שולחים לנו בדואר, והיום הספריות האלה הן רק אלקטרוניות, עוד פייל במחשב, נכון? עוד פולדר שאתה מחזיק את כל הזה, והרבה פעמים זה הרבה יותר קל לחפש מההתחלה, מאשר לחפש איפה שמת את הפולדר עם המאמרים האלה. אז צריך לקחת את ה-AI מהמקום, AI לא הולך למוח שלך, הוא לא עושה הבדל. הוא נותן לך אינפורמציה שהיה לוקח לך המון זמן. עיבוד האינפורמציה, אוקיי? עדיין תלוי בניסוי שאתה עשית. יכול להיות, אני עושה את זה, אני שואלת אותו, אוקיי, אז איזה ניסוי אני אעשה עכשיו בשביל להוכיח את מה שאתה אומר לי? וכאן זה כבר יותר טריקי, ואתה צריך לבדוק אם זה פיזיבל, אם אני יכול לעשות בכלל את הניסוי הזה, אם הוא משמעותי, או שאני חושבת לבד על ניסוי הרבה יותר פשוט בשביל לבדוק אותו דבר. אבל בשביל הקטע הזה של אינפורמציה, שהוא אמר לי, שהוא כתב לי, נתתי לו את כל התמונות, ואמרתי, כתוב לי מאמר, אוקיי? ואז אתה מתחיל לעבוד על זה, לבדוק את הכל, לשנות את השפה, להוסיף את מה שאתה רוצה, זה נותן לך את האופציה לעשות תיקון על משהו, מאשר לכתוב על דף ריק. זה אני לגמרי מבין, זה בדיוק... זה ענק, ההבדל. זה כמו שבעצם היה, כשהגיעה המכונית, היו אנשים שאמרו שזה בטח מנוון את היכולת שלנו. ברור, בוודאי, ברור, נכון? טכנולוגיה זה הטבע כן, שלה, נכון. אני לגמרי מבין. אנחנו הולכים פחות ברגל, נכון? כן, הולכים פחות ברגל, כל מיני דברים עשינו. אתה זוכר מספרי טלפון היום? לא, בדיוק, דוגמה מעולה. אני זכרתי המון מספרי טלפון פעם. כן. דוגמה מעולה, אבל האם זה לא, החשש שלי עולה, כשילד בן 6 חשוף, שלא נדבר על רשת חברתית, טיק טוק וכל הדברים האלה, אם יש לזה השפעה כלשהי נזק על המוח. איך זה קשור ל-AI? אז יש את החלק הזה, אבל יש גם את החלק של ה-AI, שבעצם כשילד כל כך יכול לעשות הכל בלי להשתמש במוח שלו, אני לא בטוח כמה זה טוב. אז השאלה היא, למה אתה אומר את זה? הנכד שלי בן 6, יושב עם הטאבלט, ומדבר עם ה-AI. כן. ואומר לו, תמציא לי סיפור בנושא זה וזה וזה וכך. ואז, עם המיקרופון, לא? אז יש סיפור וכזה. ומה קרה אחרי זה, ומה כזה, יו, מטורף. וה-AI שואל אותו. אני רואה, זה כמו חבר. כן. הוא שואל אותו. אז, אתה לא יודע אם זה טוב או לא טוב. זה טוב? מנוון אותו, אני לא חושבת, כי הילד, וואו, יודע, כמויות של חומר שלא חלמנו עליהם, נכון, בדבר הזה. מה שכן, אני חושבת שזה הולך לשנות לגמרי, זה במה הם הולכים לעבוד הילדים האלה כשיגדלו. טוב, זה ברור, כן. אין לנו מושג. הם יצטרכו להמציא משהו. מה הם ימציאו? זאת אומרת, אבל כן, אנחנו, הנה, אתה עובד במשהו שמישהו חשב ש... בדיוק. אנחנו במדע, אתה יודע, פעם,
לסנטז מעבדות כימיות, למשל, נניח, כל המסלולים הביוכימיים שבהם נוצרים חלבונים, נוצרים סוכרים, מתפרקים סוכרים, כל מה שנותן אנרגיה, כל הדברים האלה, שלומדים אותם ביוכימיה, שנה שנייה, ברפואה, ביולוגיה, כולם וכולי, לומדים את כל הדברים האלה. אנשים שפיתחו מעגל קרפס, כל הדברים המאוד מפורסמים, ללמוד את הגליקוליזה, כל המסלולים האלה שהם החיים שלנו. על זה אנחנו בעצם מתבססים. כל אחד מהחומרים שהיה צריך לעשות, הם סינתזו אותם במעבדה. לא היה חברה כמו סיגמה או עוד אחד ועוד אחד, שאתה באינטרנט עושה את ההזמנות, מחר זה אצלך, ואתה ממשיך משם. כאילו, שלבים הרבה יותר ככה. הראשונים שידעו לעשות ריצוף של חלבון, ואחר כך DNA, כל ריצוף של, זה היה מאמר בנייצ'ר, לריצפת, היום זה אפילו לא התחלת הניסוי. כן. אתה מתחיל ממקום אחר. ברור. הכל הולך על מקום אחר. ומצד שני, יש גם טיפה ניוון בשיטתיות שהדברים האלה נעשים. אנחנו רוצים לדעת אם תרופה X עושה תופעות לוואי, שנותנים אותה לחולי סרטן במחלה X, אוקיי? אז יש מלא ספריות של DNA של החולים האלה וכזה, הכל שם, אז אתה במחשב מוציא את אלה שקיבלו את הטיפול הזה, זה את הטיפול הזה, אתה אומר למערכת, אנא תחפשי לי מוטציות שמשוות את אחד עם השני, בכל מיני מנגנונים שונים של גם AI וכו', והכל קורה לך עכשיו. כן. ואתה יכול ללמוד מזה, לחולה הזה, אל תיתן את הטיפול הזה, יש סיכוי שזה יעבוד, ולא תמיד זה עובד. אחרי שעשית את כל זה, אתה לא בטוח, אתה מבין שכל ה-personalized medicine, כמו שקוראים לזה, לא בטוח שבסוף תצליח להוציא מזה את התרופה שאתה רוצה. לפעמים כן, לפעמים לא. אז אנחנו בלמידה, כל הזמן בלמידה. מרתק, זה גם באמת קשור לצריכה פחות אנשים במעבדה, ברגע שיש את ה-AI. כן, זה ברור. זה פתאום אתה מגלה ש... פחות צריך כוח אדם. יש המון דברים במעבדה שמסתוריים. אני זוכרת את המעבדה שלי בסן פרנסיסקו, שעשיתי את הפוסט-דוק שלי אצל מישהו שקיבל פרס נובל ברפואה, על גילוי הפריונים. אולי אצלך אז אנחנו, כשהגעתי לשם, זאת הייתה מעבדה צפופה בצורה בלתי רגילה, כל אחד היה לו רבע שולחן, ופה ושם מקום לשבת וככה, פרודוקטיבית בצורה בלתי רגילה. אחרי שחזרתי לישראל וזה, הם קיבלו את הקומה למטה, והרחיבו את המעבדה וזה פגע ביצירה. כי חלק גדול בסוף לא היה כמה מכשירים יש כזה, אלא כמה אנשים ישבו ביחד, וסיפרו אחד לשני, לא עבד לי הניסוי, זה התקלקל, והשני אמר לו, וואלה, לי זה קרה, ואז עשיתי ככה, זה היה חסר. וואו, כן. האינטראקציה האנושית. לגמרי. זה מגלים בחברות. וראית שעכשיו חברות אומרים שאנשים חוזרים לעבוד לא מהבית? לגמרי. מרתק. אוקיי. אף אחד לא יחליף אותנו. זה אותי בטוח שלא. אוקיי, אז בעצם אני רוצה להתקדם, אנחנו מתקרבים פה לסיום כבר. קודם כל, לפני משהו שחשוב לי גם לשאול אותך לסיום, אבל עולם, באמת נגענו בזה קצת בהתחלה, וזה בעצם מרחף פה מעל כל השיח, האייג'ינג, ההזדקנות עצמו. לאן את חושבת שזה הולך ברמת התוחלת חיים שתשתפר? דברים בסגנון הזה. התוחלת חיים שלנו נמצאת במגמת שיפור. אני חושבת שזה, אנחנו רואים את זה כל הזמן, כי אנחנו יותר ויותר יודעים לטפל במחלות. וגם בגלל ההכרה שלנו על אורח חיים בריא בתור דבר חשוב. ונראה לי, אני לא יודעת אם יש מחקרים על זה, ואני חושבת שלמשל, אנשים שגרים נניח באיזה דיור מוגן טוב, כזה שבאמת איכותי וכו', אני חושבת שחיים יותר זמן. אני לא... צריך לבדוק את זה ב-AI. אם יש באמת, אבל בטוח, אם אתה גם עם חברה, גם עם זה, גם מה שנגעת פה בהתחלה, הבדידות הזאת. הבדידות, כן, אם אתה מצליח להתגבר על הדבר הזה, אז יש הרבה מאוד סיכויים שאנשים חיים יותר טוב, ואז הדמנציה תפגוש אותם. וזה the next frontier, מה שנקרא. ובה צריך להתחיל לטפל הרבה קודם. אבל יש דברים, למשל, מחלות גנטיות כמו
קרויצפלד יעקב ביהודי לוב, שזה נושא, אחד מהדברים שעשיתי שנים במעבדה. אז כאן יש גם איזושהי הקלה. פעם מחלות תורשתיות מהסוג הזה היו סוד במשפחות. וכל פעם שהיה חולה חדש, היו כולם מופתעים, כי לא סיפרו להם על הדודים ועל זה. היום הדור הצעיר פתוח, רוצה לשתף פעולה, רוצה למנוע מהילדים שלו, וכמו שדיברנו כבר, יש לנו טכניקות לעשות את זה. כן. אז חלק מהמחלות התורשתיות מהסוג הזה כבר לא יהיו בדור הבא. כי הדור הזה ידאג שהילדים שיוולדו לא יהיה להם את המוטציות האלה. ואז נמצא את המוטציות של גיל 100, שעד עכשיו לא ידענו שהן קיימות, נכון? וואו. זה הכל. אם נצליח שהרבה אנשים יגיעו לשם, כן. אז נמצא את הדברים שאנחנו עוד לא מכירים. וואו, מדהים. טוב, שאלה אחרונה ברשותך. מה בעצם הדבר העיקרי שהיית רוצה שאנשים ייקחו מהשיחה, מי שהקשיב? קודם כל שלא יהיו פסימיים. שינסו לחיות טוב כמה שאפשר עם כל הסטרס ועם הכל. וכן, ולהפעיל את המוח כמה שיותר. להפעיל את המוח ולחיות טוב. זה מה שחשוב. אנחנו המבוגרים זכינו. בזה שהגענו עד פה, יש לנו ניסיון חיים עצום. ואם אנחנו בריאים, אנחנו צריכים לנצל כל רגע. אז זה בעצם המסר, לנצל כל רגע. כן. חזק מאוד. טוב, פרופסור רות גביזון, היה תענוג, ממש ממש תודה. תודה רבה, היה נחמד מאוד. ממש, טוב. מקווה שכולם קיבלו מה שהם רצו לקבל מהפרק. ממש ממש תודה. תודה.